מעולם לא שמעתי אחד מהמדינה הזאת שהוא כמו ואן גוך, כמו פיקאסו, כמו מונה למשל, למה? אז יש שאלה פה, נכון? השאלה הזאת היא שאולי שאני מצאת אותה בזה, במדרשה. נכון שכאילו חייב לקחת את הדיבורים, לקחת את הידע, לקחת את ההיסטוריה, נכון? אבל לא כל כך כאילו עושים מזה ש, בוא נגיד, שכפיר אלי הוא כל ש, גם אתה חייב לתת לו לעבוד, לתת לו להשתמש, مش بس انه بس تعطي بس كلام زي بمعنى زي ما شيء كيلو رايت ومصاتي شمال قبل كم سنه زي 2001 هيت بين 18 راك مخشوبات على الطيور شمال او المفكش يم يهودين ام بيت سفر شيش بو اربع بنات انت مسلمين نכון؟ كين زي هيا لك اي زي اي شيء مفكش شالت اسئله منه تسمع اولاي הבעיה שלי, שאני עד עכשיו, אני בין 29. תתחיל מההתחלה, עוד שנייה, תיגמר הטלפון שם, צריך להסתכל פה. אוקיי. הבעיה שלי עד עכשיו, אני בין 29, שאני, בוא נגיד, יש לי בעיה עם השפה העברית, לא בגלל שאני, בוא נגיד, לא יודע לדבר, אלא אף פעם לא עבדתי עם אנשים שמדברים את השפה הזאת, אף פעם לא היה לי חבר שהוא מדבר את השפה הזאת, וגם כשהלכתי ללמוד בזה, במדרשה, למדתי שנה אחת, ולא, כאילו לא הספקתי ללמוד את השפה הנכונה, אתה מבין? אבל בוא נגיד, לא היה לי שום בעיה לשבת עם אנשים מדברים את השפה, לפגוש אנשים, חברים, לא היה לי שום בעיה. אבל הבעיה הרצינית והיחידה הייתה שאני לא מצאתי את מה שקרים רוצים. עכשיו אתה יותר ברור לך או שגם עכשיו יש חיפוש? את האמת עדיין מחפש ועדיין כאילו היה לי דיבורים עם מישהו מלמד בתל אביב, אומנים גדולים, כאילו ללמוד, אני אקמל משוארי في التعليم فبجوز بالايام القريبه بكروف انا بكروف ولاي انا وليخ للموت شمال بتاع اسم شلو افرامسون ولاي بتاع عمان موكار شمال لاري افرامسون كان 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 لا ولاي زي بوفن براتي אבל עכשיו אני מדבר רק להגיד את זה בערבית, שחייב להגיד את זה, שיבינו, שאני כאילו מוציא את המילים הנכונים, אתה מבין? אני סראחה לחדית אלאן, יעני סלי 15 סני ברסם, מתעלמתש סח, בס בג'וז לו אני אני רוחת לתעלים, אני אני רוחת אני אתעלם, אקון בין איתר אלו הוא, נקול, יג'מעני בין טולאב, اني اتعلم بجوز هذا الشيء لو اني انا فت عليه بجوز كان مني الامور اللي هي عفويه اللي هي جاي يعني جاي خلقه في يعني جاي من طبيعتي ما بقدر امثل فيها يعني هذا طبيعي اني انا لما اقوم برسم لوحه انا بدايه بقوم برسم اللوحه بدون ما افكر اني لو متخنن لصوت كيلو سبورت سبار פה אדום, לא, אני שם את הבד ואני מתחיל לצייר בלי להרגיש שום דבר, מצייר, אתה מבין? אם אני הולך כאילו ללמוד, אולי את, ה, את, ה, את הדבר הזה כאילו יקחו אותו או אני אשכח אותו, אתה מבין? בג'וז עשן הזה שי, אני, יעני, ענדי שי, בג'וז ענד גירי מש מוג'וד. אתה תשאר עם הדילמות אין מה לעשות, אתה תחליט. אתה רוצה להגיד משהו יותר ספציפי רק על הציור שמאחורה, מה קרה, מה יש שם, ואנחנו מסיימים. ותגיד משהו בסוף, אוקיי. שנגיד, וואו. תשמע, את הציור הזה, זה צבר שהוא קיים. שהוא לפני 40, לפני 100, לפני 120, הוא קיים.
גם הציבור שמעל הצבר הזה גם הוא קיים, אבל הכתם השחור למעלה זה, זה הוא בדרך. לא יודע אם זה טוב, לא טוב, מי זה, מי זה בכלל? מי בא אליי? אז אם אתה מסתכל לציבור, הוא גם מסתכל, אבל הוא לא מפחד. כאילו הוא נשאר במקום שלו. הוא נולד בו, הוא חי בו, יש לו ילדים בו, וגם את הנוף שלו. הוא לא מפחד, אבל הוא בתוך עצמו שואל, הוא כאילו מסקרן, מה, מי זה? למה הוא בא? מה יעשה? איך אני מתנהג אותו, אתה מבין? אז באמת, זה הציור שאני כאילו, זה מה שקרה וזה מה שקורה עד היום. זהו. אתה הולך להגיד את מה שאמרת בסוף במילים אחרות או במילים בערבית, ואולי זה יותר חד. אני אקול אינו כאן מוג'וד הון אסיאדי واجدادي وانا موجود اليوم وبرضه كان في رسامين اللي رسموا الصبر كان عاصم وكان فنانين من كل وسط اليهود اللي رسموا الصبر بس انا بقول من خلال لوحتي هاي انه الصبر بعضه موجود بالعكس هو دائما في ولاده جديده اللي الحياه موجوده لكن الوضع اللي احنا بنعيشه بشكل عام اللي هو نقول بين قوسين بوليتيكا هو اللي عامل تساؤلات للعصفور اللي فوق الصبرة. شكرا جزيلا. شكرا الحمد لله. الله يحفظك. توصل شلون تمشي؟ خلاص. تجيب بقى. هاي خلينا نشوفه.